الو يا ربي بالجوع. I think there are these girls that are in a bad position, being raped by 4 by 5 every minute. הסרט כופר נפש מתאר את מסעם של מבקשי המקלט מאריתריאה לישראל. המסע הוא ארוך ומייגע, ורבים נתפסים בדרך על ידי בדואים ומשלחים לסיני למחנות עינויים. במחנות הכלואים עוברים עינויים קשים ורבים לא שורדים. ישנה דרישה של השובים מהכלואים לקיים שיחות טלפון מתמשכות ואף תוך כדי עינוי, כדי לבקש את דמי הכופר אשר עומדים בין 20 ל-40 אלף דולר לאדם. בשעה הזאת היא אמרה לי, עכשיו, זה חותכים יד שלהם, זה אנשים עכשיו שם. האנשים שעשו את המעשים שאנחנו שמענו עליהם בסרט, אף אחד מהם עדיין לא נתפס או עומד לדין, והם עדיין שם ומחכים להזדמנות שהם יוכלו להמשיך. כל סיפור החטיפה והעינויים בסיני גלגל מחזור של מאות מיליונים של דולרים בכל השנים האלה. התופעה בעצם היום משוכפלת גם למקומות אחרים בעולם, בעיקר עדיין מבקשי מקלט אריתריאים ומהאזור. כשעשיתי תחקיר לסרט הסתובבתי באזור נווה שאנן בדרום העיר תל אביב, ושמעתי מהברים האריתריאים את תוכנית הרדיו שלה, פשוט בוקעת ככה מתוך הברים, ואנשים ישבו והקשיבו לזה. וכששאלתי במה מדובר, אמרו לי שזאת מרונה סטפנוס ושהיא עושה תוכנית ומראיינת אנשים מתוך מחנות העינויים. וכך יצרתי את הקשר. אג'רה, אג'רה. אז מה צופן לקורבנות שמגיעים לישראל? מבקשי המקלט שוב כלואים בחוסר מודעות עתידית, מתח נפשי, מחסור בשירותי בריאות, רישיונות עבודה, וכמובן האיום המרחף התמידי שחולות מהווה ויכול להגיע בכל רגע נתון, בלי משפט ובלי תאריך שחרור. אולי כשאנשים ידעו קצת יותר מה עבר עליהם במסע, בדרך לכאן, מאיפה הם באים, מה עבר עליהם בדרך, יהיה להם יותר אמפתיה לקהילה הזאת, שזה בפני עצמו יכול לעזור להשתלבות שלהם כאן. ברמה הפוליטית בישראל הייתי מאוד רוצה לקדם את הנושא הזה של איזשהו מתן סיוע לקורבנות של מחנות העינויים שהגיעו לישראל.